שלום. התכוננו להסתקרן עם אפליקציה ראשונה מסוגה שבוודאי תעזור ללקוחות היהודים האורתודוקסים שלכם לדעת איזה סוג של בגדים, כובעים או בדים לבחור מהם כשרים ללבוש על פי התורה. ברוכים הבאים לסייג'טין איזה דפראי. האפליקציה הראשונה מסוגה המסייעת ביותר שנוצרה אי פעם. רוב האנשים אינם מודעים לכך שבתיקני התיוג והאריזה של משרד התעשייה והכלכלה בישראל יש דרישות סימון וסימון מחמירות השונות תדיר מאלו של מדינות אחרות. לכל היבואנים נמסר כי על כל בגד לשאת תווית בעברית. ניתן להוסיף אנגלית בתנאי שהאותיות המודפסות אינן גדולות מאלה בעברית. התווית חייבת להיות עשויה מחומר הרוג ולכלול שמופרטי התקשרות של היצרן, היבואן, ארץ המוצא, הרכב החומרים של כל בגד, עם הוראות טיפול כתובות או בגרפיקה. בהמשך הם הודיעו ליבואני בגדים ובדים כי יש להדביק או לתפור את כל התוויות על המוצר לפני היבוא לישראל. עם זאת, ייתכן שמותר להדביק את התוויות במחסן ערובה בישראל. אז, עכשיו כשאתה יודע את כל זה, אם תווית מראה שהבגד עשוי מצמר מרינו ופישטן, איך הלקוחות שלך ידעו מה בעצם המשמעות של מרינו לאיזו חיה נגזר הצמר? אולי מהשור, הגמל, העז, הכבשה, האלפקה או מהסוגים הרבים האחרים של בעלי חיים שמהם עשוי צמר? הדרך הנוספת היחידה לגלות מאיזה סוג של צמר בעלי חיים עשוי הבגד או הבד היא לקחת אותו למעבדת בדיקות קשרות. אבל זה לוקח זמן ויכול לעלות לכם או לכל מי שעובר את המסלול הזה יקר מאוד. אז, למה אתה צריך לבזבז את הזמן והכסף היקרים שלך כדי פשוט לזרוק אם במקום זאת? אתה יכול להשתמש באפליקציית צ'אטני הראשונה מסוגה ללא תשלום כדי לעשות זאת במהירות עבורך? האפליקציה השימושית צ'אטני פרי כאן כדי לעזור לך וללקוחות היהודים האורתודוקסים שלך עם השאלות שצריכות תשובה לאחר קריאת התוויות של כל בגד או בד. אפליקציית צ'אטני פרי קלה מאוד לשימוש. אתה כבר לא צריך לדאוג לטעות האם בד מסוים השזור בבגד שלך שאתה מוכר הוא כשר ללבוש או לא. אנחנו לוקחים את כל עבודת הרגליים בשבילך כדי לפשט אותך ואת אורח החיים מהסוג של הלקוחות היהודים האורתודוקסים שלך. בוא נעבור ונראה עד כמה זה קל באמת. כל מה שבאמת צריך לעשות הוא פשוט להזין בחלון החיפוש את השם של כל סוג של צמר בשילוב עם כל סוג אחר של בד טבעי או סינתטי. דוגמה, צמר ופישתן של שרס או כל שילוב, אפילו להתחיל עם סוגים צמחיים או כימיים זה בסדר גם כן. לאחר מכן בחר את הערך שלך מהתפריט הנפתח שהכנסת לחיפוש. ובלה, בחלון הבא יופיעו התוצאות שיגידו לך אם הבגד או הבד המסוים שלך כשרים ללבישה או לא. אם ברצונך להוסיף ערך נוסף לחיפוש, פשוט מחק בקלות את הערך האחרון שלך באמצעות כפתור ה-X ויתחל מחדש. זה קל כמו זה. אם למעלה מ1,000 שילובים אתה יכול להיות סמוך ובטוח שהסוגים המיוחדים של צמר בעלי חיים, בדים על בסיס צמחי או כימיים של הלקוח שלך כלולים כולם במסד הנתונים של האפליקציות ללא שעטנז. אנו שמחים לעזור לך, לבעל העסק וללקוחותייך להשיג שביעות רצון מוחלטת בעת שימוש באפליקציית צ'אטני הייחודית שלנו, שמעולם לא נוצרה בשום מקום. שלח אימייל בקלות לנשיא סייג'טין איזה דפראי היום בתיאורים של סרטון זה למטה כדי לערוך ניסיון חינם של השימוש באפליקציה לפני רכישתה, וכדי לידע אותך כיצד נוכל לשנות את האפליקציה צ'אטני ללא שם העסק והלוגו שלך במקום שלנו. תודה שצפיתם במצגת שלנו, אנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא.